בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. אחד היעדים המסורתיים לחג הפסחא נמצא בצפון רומניה. מרמורש הופך למופע של מסורות עתיקות. ההיצע התיירותי של יעדנו להיום הוא שלם ומיועד הן למי שמחפש חופשה פעילה והן למי שמעוניין להירגע. בנוסף, האומנים הם מארגנים מופעים אמיתיים בהם הינם מציגים את כישרון מלאכת היד שלהם. המדריך שלנו להיום הוא דן קרפוב, מקדם של מרמורש. Sărbătoarea Paștelui este marcată pe meleagurile noastre ale Maramureșului cu joc, voie bună, tradiții și obiceiuri din moș strămoș, dar bineînțeles și cu bucate delicioase. Et Chag HaPascha חוגגים על אדמותינו במרמורש, בריקוד, בשמחה, במסורת ובמנהגים שעברו מדור לדור. אך כמובן גם במנות טעימות שנחטפות מיד מהשולחנות. זהו כבר דבר ידוע ותהילתו של מרמורש הגיע לחול, מפני שהזמן עמד כאן מלכת, במיוחד מפני שאנו לובשים כאן בגאווה את התלבושת המסורתית. בנוסף, האנושיות, המשפחה והכבוד כלפי הזולת עדיין קודמים לכל. זוהי תקופה מתאימה במיוחד עבור תיירות ועבור מי שרוצה לבקר במרמורש, כי יש לנו פה אטרקציות רבות. חג הפסחא במרמורש הוא אירוע ייחודי שכזה. הוא מתקיים ביישוב סיגטו מרמציי. לרגל חג הפסחא, החג החשוב ביותר לנוצרים. הזדמנות לתושבי מרמורש לחוות רגעים של שמחה בעבירה של קדושה יחד עם התיירים. אך גם לחגוג בתוך הקהילה. מטרתו של חג הפסחא במרמורש היא לקדם את הכפר המסורתי של מרמורש ביום החג עם כל הקסם שלו. מוזיקה, תלבושות עממיות, מלאכות יד, מנות מסורתיות. כל זה במקום אותנטי, מוזיאון הכפר של מרמורש בסיגטו מרמציי. בכל זאת, איך אמורה להיראות חופשת חג הפסחא במרמורש? דן קרפוב, מקדם של מרמורש. Aș începe, evident, un sejur cu municipiul Baia Mare, de unde intri până la urmă în județul Maramureș folosind aceste metode de transport internațional. הייתי מתחיל את החופשה עם העיר ביה מארה, שער הכניסה למחוז מרמורש. נקודת כניסה אחרת יכולה להיות סיגטו מרמציי, העיר האחרת של המחוז. הייתי מכין תוכנית של 4 ימים ומתחיל עם יום חמישי הגדול. אז התיירים כבר צריכים להיות נוכחים כדי ללכת לטקס, שבו תושבי מרמורש יחלקו מוצרי מזון וביגוד לנזקקים, לזכרם של נשמותיהם של יקיריהם שעברו אל העולם הבא. ואם מדברים על סיור וירטואלי, נוכל לדמיין לעצמנו כיצד אנו מטיילים לאורך רחוב הכפר, אך גם כיצד אנו משתתפים בכל פעילויות חג הפסחא, כולל בקישוט הביצים שמכינים עבור יום ראשון. יום שישי הוא יום עצוב בלוח השנה האורתודוקסי, בו הנוצרים צמים צום שחור ומתפללים. אך עבור התיירים זהו דבר מרהיב, מפני שזוהי הזדמנות עבורם לראות את התלבושות העממיות. ביום שבת האווירה כבר הרבה יותר אופטימית. ההכנות האחרונות נעשות לקראת החג. הנשים מסיימות להכין את המאכלים המסורתיים, ומתכוננות גם הן לחג הפסחא. ביום ראשון מתקיימת הסעודה המיוחלת. האורחים מתכנסים מסביב לשולחן, ואחרי שכולם סיימו לסעוד, הגבר בבית מתחיל להקות בביצים המקושטות עם כל יושבי השולחן. כל בתי הערכה מציעים חופשות של חג הפסחא, שבהן המסורת קודמת לכל. למי שרוצה לעשות קצת תנועה אחרי הארוחות העשירות, מרמורש מציע שבילים ציוריים לטרקים, אגמים ונערות לשייט. דן קרפוב, מקדם של מרמורש. Este de-abia începutul, suntem primăvara, încă este destul de frig, de-abia ce am scăpat de zăpadă și pe alocuri am mai și nins aici la noi, dar ne putem gândi deja la zilele mai călduroase când vrem să ne refugiem puțin și să căutăm o apă cristalină și rece. כמובן, מזג האוויר הנעים רק התחיל. זה עתה נפטרנו מהשלג, אך נוכל כבר לחשוב על הימים החמימים שבהם נחפש מים צלולים כבדולח וקרים. בינתיים, אנו נזכרים בנוסטלגיה במדרונות הסקי המאוד מושלגים בתקופת החורף, מדרון הסקי האולימפי החדש בעיירה בורשה, אתרי הנופש שויור, קווניק ואיזבוארה. כל אלה תפקדו ברמה אירופית בעונה הזו. רוכבי האופניים יוכלו ליהנות משבילים הרחק מתנועת הרכבים שחוצים מקומות מדהימים. כמובן המתקדמים ביותר, מטפסי הערים, משתמשים ברצועות ובאדרנלין כדי לטפס על רכס התרנגול ופייטרוס ורודני ולא רק. מה שמשמח הוא שמסלולי האופניים סודרו מחדש וסומנו בשיתוף עם שירות מצילי הערים המחוזי מרמורש. בנוסף מכינים עבור העונה תחרויות ריצה בערים, טריאטלון לאופניים ולשחייה
ובאזורים מסוימים במרמורש אפשר לטוס במצנחי רכיפה, עוד ספורט שבאופנה עכשיו. מרמורש ידוע בזכות כנסיות העץ מאות מאות השנים. כמובן, קשה לכלול את כולן בביקור אחד. דן קרפוב. Aș recomanda circuitul bisericilor de lemn din Maramureș. Este un proiect drag mie și care a fost recent inclus în circuit european al acestor impresionante lăcașe de cult. הייתי ממליץ על מסלול כנסיות העץ במרמורש. זהו פרויקט יקר לליבי ושנכלל לאחרונה במסלול תיירות אירופי של מקומות פולחן מרשימים אלו. במסלול מוצגות 16 כנסיות עץ. הן פרוסות לאורך מסלול של כ-300 קילומטרים. מן הסתם, איננו ממליצים על ביקור מהיר, אך חשוב לדעת שמתוכן 8 כלולות ברשימת אתרי המורשת של אונסקו. כל אחת מכנסיות העץ ממתינה שיגלו את סודותיה ולהוות שער לאלוהות. דבר זה מתרחש כאשר מגיעים התיירים, והכל מתחיל כשמתכופפים בדלת הכניסה לכנסייה. הדלת תוכננה במיוחד לכך על מנת להיכנס בענווה. זוהי מסורת אמיתית של עבודה בעץ במרמורש. השערים, הבתים והכנסיות מפורסמים, אך כך גם האביזרים השימושיים, לא רק הקישוטיים. דן קרפוב, מקדם של מרמורש. Olăritul este de asemenea o veche tradiție în Maramureș, el fiind prezent și în inima Maramureșului voievodal. Foarte multe femei harnice prelucrează materialele ca nimeni altele. גם הקדרות היא מלאכת יד מסורתית במרמורש, היות והיא מצויה בליבו של אזור מרמורש ההיסטורי. נשים חרוצות רבות מאוד מאבדות את החומרים כפי שלא נצפה עד כה ומתחילות מאפס כאשר מייצרות תלבושת עממית. לא מדובר רק בחולצות מכופתרות או באיה מסורתית שמייצרים על פי שיטות עתיקות, אלא על התלבושת העממית בשלמותה. תלבושות אלה מאוד מבוקשות כעת, הן על ידי אומנים מסורתיים המסמכים את אוזנינו עם קולם או בעזרת כלי נגינה שונים, והן על ידי מי שרוצה להשתתף באירועים שונים כגון חתונות וטקסי טבילה. כך מייצרים גם אופינץ', נעליים מסורתיות, את החגורות המפורסמות ואביזרים רבים אחרים. כולם מיוצרים על ידי אנשים מוכשרים מאוד. ישנם גם חפצי קישוט לבית, שטיחים, מרבדי צמר, מגבות מסורתיות קטנות עם מוטיבים מסורתיים, הנחשבים לצורת אומנות מיוחדת ולמסורת. אז הנה כמה סיבות מדוע מרמורש הוא כל כך מבוקש בתקופת חג הפסחה. כדי שתוכלו ליהנות מכל מופע המסורות הזה, חשוב שבשנה הבאה תיצור קשר מראש עם מפעיל התיירות כדי להזמין את החופשה.